לכן לתודעה יש איזושהי, גם אמרת של התודעה יש את היהירות הזאת, שבעצם היא אומרת, אני יכולה עכשיו לעשות שאני אחווה את עצמי. אז השאלה שלי, זה מופיע כאילו, ככל שיש יותר חקירה, אז נוצרים תנאים, כנראה, כדי שהעצמי יחווה את עצמו, או יש יותר רגעים שהעצמי חווה את עצמו. לא יכול להיות. כי אם העצמי תלוי ביותר חקירה לחוות את עצמו, זה אומר הוא מושפע, הוא תלותי, זה בדיוק הפוך מחופש מוחלט. נכון? זה פתאום נסיבתי. לחוות את עצמי נדרש לעשות חקירה. זה אומר כשאין חקירה, עצמי לא חווה את עצמו. אז יש לו בעיה. נכון? גם עוד דבר, החקירה מאפשרת לתודעה להזדקך ולהיות בהירה, ואז יש ראייה. ראייה זה עצמי חווה את עצמו? לא, ראייה על מה שלפני רגע הצבענו, שבכלל כל התודעה הזאת אין לה שום קשר אליי. זה לא אני. אז אני רוצה לראות שיש עצמי חווה, אני חווה את עצמי כל הזמן, אפשר להגיד. זאת אומרת, אין זמן, אז הזמן קיים במחשבה, ולכן אפשר להגיד, אין אפשרות שאני לא אחווה את עצמי. זה ודאי. אוקיי. אז מה שקורה זה שזה נראה, נראה בתוך החלום, כאילו, יש איזושהי עבודה, ובתוך העבודה יש שלילה של מה שאני לא. זאת אומרת, עבודה אינטלקטואלית, אותו בודי שאתה דיברת עליו פעם שעבר, הוא חוקר, הוא מבדיל בין, הוא מבדיל את מה שהוא לא. ובגלל שאין אפשרות שאני לא אחווה את עצמי, אז מה שנשאר זה אני חווה את עצמי, ובלי שתשומת הלב תהיה מוסחת על ידי מה שאני לא. בעצם התודעה יכולה לנוח בתוך מי שאני. זה משפט שהוא טיפונת, תמיד אני שומע אותו והוא טיפונת ומסדר לי, כי אמרנו ש, ואני רואה שאין יחסים בין עצמי לבין התודעה. נכון. אז איך התודעה יכולה לנוח במי שאני? במי שאני. כי היא מופיעה ממי שאני. לפני שהיא מתחילה לנוע, היא לא בתנועה. ואז היא מופיעה בתוך עצמי, שזה כמו בתוך החלל, כמו ענן, והיא נעה. וכשהיא מתפוגגת, היא נחה חזרה בתוך עצמי. והתודעה, בגלל שזה לא רק מחשבה, יש שם התניות שהן חוויות. הן כל עוד הן חוויות, הן בעצם עולות בחיפוש. הן בשכחה. הן מחפשות לנוח. זה האבסורד של התודעה. אז בעצם כשאתה אומר את המילים אדם נאור, אתה מתכוון למישהו ש, אם אני מבין נכון מה שאתה אומר, אתה מתכוון למישהו שבעצם יש לו לא חוויה של התודעה, אלא ידע, שהוא לעולם לא יהיה מצב שהוא לא יחווה את עצמו. זאת אומרת שלמעשה הוא מישהו באמת, זה משמעותי, והוא מישהו באמת, הוא לא נולד, הוא לא ימות, הוא בלתי פגיע. לאו דווקא שהוא כל הזמן תשומת הלב, תמיד כמו שאתה אמרת קודם, נחה בעצמי. הבנתי נכון? או שאדם נאור זה אחד שתשומת הלב כל הזמן נחה בעצמי, ואז אין אדם נאור לדבר עליו. ידיעה עצמית היא לא מנטלית. אז ככל שהתשומת לב של התודעה, זה בעצם מהי הפנים החוצה ופנימה מופנית, היא בעצם
מתכנסת ונחה, והאדם משוחרר, זה שהתודעה נשרפה לגמרי. כל ההתניות. היא נחה בתוך, הכל נשרף, כל ההתניה. זה אומר, הוא לבדו קיים. ואין לו שום התניות בכלל? גם לכם. לתודעה יש. אנחנו מדברים שהתודעה חזרה וכל ההתניות בעצם נשרפו. גם כשההתניה עולה, ידיעה עצמית נמצא. ידיעה עצמית היא לא מחשבה. ידיעה עצמית זה מילה נרדף, ביטוי נרדף לחוויה עצמית? ישירה, כן. חוויה ישירה של עצמך. זאת אומרת, לפי מה שאני מבינה היום, הכל הוא לא, יש רק כן אחד. כן. אז הכן הזה הוא מאוד בסכנה של הצפה של הלא. הצפה של הלא יצוף בשביל להשתחל. כי הוא טעון. אם נכון, ההתניות עולות. בדרך לפה הכרתי מחשבה, מחשבות, ומחשבה ספציפית שאני חוקרת אותה במה האחרונים, ואז פתאום תפסתי את עצמי ואמרתי, אם אני חוקרת את המחשבה והיא גם ככה אין לה כלום, ראיתי שאני חוקרת אותה והיא עולה וצפה עוד פעם, ואז קלטתי שאני נותנת אנרגיה למחשבה הזאת, עצם זה שאני חוקרת אותה, אני מאמינה לה שהיא אמיתית. התודעה מאמינה לה מלכתחילה. ואני נותנת לזה ודאות, עצם זה שאני חוקרת אותה, אז אני משהו בי מעצים, נותן לה, חושב שהיא אמיתית, וזה פתאום היה נראה לי כל כך מדוחך, וזה פשוט התמוסס, המחשבה, כי יש לי איזשהו רעיון שיש מחשבות, פתאום רגע, ראיתי. רגע, שנייה. זה מראה שראייה שהיא לא אקטיבית היא זה שמפוגגת את האשליה. רק ראייה היא יותר עדינה מפעולה מנטלית של מחשבה, תנועה. כי חשבת את זה או הייתה ראייה ואז תרגום של זה? או הייתה פשוט ראייה. כי יש משהו שרואה, כשזה רואה את אי אמיתות המחשבה בלי המשך דיבור מנטלי. רק מה, לתודעה בהתחלה היא כל כך מכורה לדיבור המנטלי, שהיא יותר קלה לשאול את השאלות ולעשות את התהליך של הדיבור עד שיש ראייה. כי היא עדיין מאוד אקטיבית, רג'סית. היא מאוד אקטיבית. רק כבר בעבר הדמיוני שיתפתי, הראייה היא זאת שמשחררת. כי מי שיכול לחקור זה לא מי שאני, זה לא מי שאני, ואין ראייה. אז הוא רק כמו טוקי, עובד מנטלית,
פעולה מכנית שהיא לא, היא לא חודרת. או, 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 או מישהו שואל שאלות והוא עובד, אפילו עושה בדיוק את כל השאלות, רק הוא לא רואה, אין ראייה. אין שם ראייה. אז התודעה תגיד, תעשה וי, עשיתי. המורה, עשיתי את השיעורי בית. רק לא ראיתי כלום. לא הבנתי כלום. זה לשים לב בתוך עצמכם. התודעה בתוכי רק יכולה להצביע. לכל אחד יש לראות את זה מבפנים.